בספר חיי מוהר"ן מגלה לנו רבנו יסוד מאוד גדול. היצר הרע רוצה להכשיל אותנו בעבירות, אבל יש דבר שהוא אוהב יותר מעבירות. אוהב כי הוא מקבל יותר כוח, יותר חיות, וזה העצבות שלנו, בפרט עצבות שבאה אחרי העבירות. אומר רבי נחמן כך, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. אחת המלחמות הגדולות ביותר בדור שלנו זה העניין של העצבות. זה הכבדות הלב, יש בזה דרגות. זה נקרא סולם מוצב ארצה וראשו בשול תחתיות. מתחיל מהתמרמרות, עולים לעצבות, עוברים לדיכאון. מי שזוכה מגיע לייאוש, בסוף רוצים להתאבד. אנחנו צריכים לזכור, קודם כל, שהעצבות זה אויב מספר אחד שלנו. וכל דבר שגורם לנו לעצבות צריך להיזהר מזה מאוד. גם אם זה דברים שבקדושה. לפעמים אדם עושה חשבון נפש, אדם עושה תשובה. זה דבר גדול מאוד. אבל אם זה מביא את האדם לידי עצבות, האדם אסור בתשובה באותו רגע. אסור לו, עכשיו, כרגע אסור לו לעשות תשובה. כיצד אנחנו נלחמים בעצבות? המלחמה בעצבות זה לראות את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. ככל שאנחנו רואים, וכל אחד שיתבונן קצת על החיים שלו, מהרגע שהוא נולד, נכון, עוברים הרבה דברים, זה מציאות העולם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל אפשר לראות מאוד איך למעשה, מהרגע שבאנו לעולם, הקדוש ברוך הוא לא עזב אותנו לרגע אחד. תמיד, אפילו שראינו הרבה פעמים, כאילו לא ידענו מאין יבוא עזרנו, אם זה בפרנסה, אם זה בכל מיני דברים, התמודדויות שאנחנו צריכים להתמודד, שאדם ישים לב, בסוף הכל מסתדר. בדרך כזאת או בדרך כזאת. הקדוש ברוך הוא ללמוד מפה את ההשגחה הפרטית שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל אחד ואחד מאיתנו, ובאמת, למרות הקשיים וההתמודדויות שגם הם לטובתנו, להתבונן כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. ככל שאנחנו מזהים את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, על ידי זה זוכים לשמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.